אבל עשינו את המקסימום במצב הזה. זה יום ראשון רק בקו הניאק. אני לא יודע, נראה מה יהיה. אני מקווה שעם כל זאת שהיה קשה והיה רוח חזקה, הצלחנו לעשות איזה משהו. לא? להכניס את המקלות, זה היה סיפור קשה. מה אתה רוצה עוד להגיד? יש לך משהו להגיד? על המקום, על ההרגשה, מה קורה, מה אתה חושב? ההרגשה היא טובה, והמזג האוויר משוגע, אז את האמת אין לי... עוד לא אופטימי עד הסוף? לא, אופטימי. אני אומר לך, זה רק מקצין את החוויה. יש לנו שבוע גשום. מקווה שהשבוע הזה יעשה את המקסימום. גם מבחינתנו וגם מבחינת מזג האוויר. ונראה מה יהיה בהמשך. נעדכן אתכם, לא? ביי. אתמול בלילה, בשעה 11:40, הייתה נריצה במקל הזה, קיצוני. המקל הזה ממוקם במרקר, יש שם איזה מרקר שלא רואים, הוא באמצע הביי. התחלתי לעבוד עם הדג לקח חוט בצורה מטורפת, לא הצלחתי כמעט לעצור אותו. עד שהוא נכנס לליליס, בפנים שמה. אני ועומר עלינו על הסירה, הגענו לשמה. באיזושהי צורה המקל נשבר, החלק העליון, משהו כזה מהחלק העליון. התחלנו לעבוד עם החוט עצמו. התחלנו לפנות את הליליס, להזיז את הליליס לצדדים. והוא היה שם עדיין הדג. הכנסנו אותו לרשת, וזהו, הגענו לכאן אחרי שקילה ותמונות. סזן יפה, 19 קילו. זה לגבי אתמול. זהו, לעדכן אתכם בהמשך. קדימה, דבר. אז חוזרים על זה, כי אתה לא יודע לצלם. לא, החיים שלי בדייג בצרפת עדיין לא באמת התחילו עד שבאתי לפה, ברוך השם. הכל מלמעלה, גרם לי לבוא לפה, לתפוס פה דגים. עכשיו יהיה פה שמן כזה גדול, של איזה 80 קילו. אנחנו מקווים. כן. אז הכל יהיה בסדר. קיצור, סרגי התייאש מהסקטור שלו, הגיע לפה. סקטור פח. עכשיו סיימנו למקם את המקלות שלו. כל כך פח, הסקטור הזה גרם לסרגי להפסיק לעשן. עד כדי כך פח. ממש. להפך, זה צריך לגרום לך להתחיל לעשן. אוקיי, עכשיו הוא הוריד את המקלות שלו. קצת צפוף פה, אבל סבבה. אנחנו בסדר עם זה. אבל מריו הבטיח דג גדול. אם הוא הבטיח, אז הוא יקיים. אם מריו הבטיח, אז הוא מבטיח. מריו יודע. סופר מריו, לא סתם. איפה לואיג'י? אתה רוצה להיות לואיג'י? עם הכובע מתאים לך. סן ברננד. קיצור, ברוך הבא. תודה רבה. אהלן. תודה רבה. אהלן. עכשיו אנחנו צריכים לקוות שיהיה דג איפשהו. אתה צריך להכין מטה. נראה לי זה מטה מביא לכם מזל. הופה. זה רוח בלק. רוח של מושט.